שוב שלום לצופי TV Life, הצטרפתם או חזרתם אלינו לתוכנית החבר'ה הטובים עם מור בן עמי. אני מור, נעים מאוד. המרואיינת הבאה שלי היום היא מזי עמוס ל-20 דקות הקרובות. אני מזי. היא מזי. תודה. נהדרת. מזי היא כירולוגית, שזה בעצם קריאה בכף יד, אבחון ביומטרי, זו ההגדרה היותר רלוונטית, נכון? אני אקדים ואומר, שלא מדובר בכף יד כמו, נקרא בכף יד כמו שהקונוטציה הראשונית נכון. עולה לנו, זאת אומרת, את לא חוזה או משהו כזה, נכון? לא, את רוצה שאני אספר לך את זה קצת? אני, בשביל זה. אני אתחיל בזה של מי שפיתח את הגישה הזאת. מי שפיתח את הגישה הזאת זה דוקטור אולצמן, שהוא דוקטור לפסיכולוגיה, ולפני איזה 200 שנה קבעו חוקרים מבחינת כל התחום של הרפואה הגנטית, מה הקשר בין מחלות לבין כפות ידיים, האפידרמיס. ואז בא דוקטור אולצמן ואמר, אוקיי, אם יש אפשרות לזהות מחלות, אפשר לבדוק גם את כל הנושא של הנפש. ואז הוא העתיק לכל הנושא של הנפש. ובכף היד הזאת, כמה שהיא נראית קטנה, יש לפחות משהו כמו 200 פרמטרים, שמחולקים למבנה אישיותי מולד שלך, ומצד שני, לכל החוויות שעיצבו את האישיות שלך מגיל 0 ועד היום. אז הרבה כל החוויות שעיצבו את האישיות שלי מגיל 0 שהם עוררו אותך ויצרו איזשהו חותם, יצרו איזושהי הטבעה התנהגותית. ההטבעה התנהגותית באה לידי ביטוי בדפוסי התנהגות. אם זה במערכת זוגית, אם זה בקבלת החלטות, קריירה, כל הנושא של האם אני אמנע או האם אני אתקוף, האם אני אהיה פסיבית או אקטיבית, האם אני... לפני שאנחנו גושות על מה זה משפיע ומה אפשר בדיוק לראות מתוך זה, אני רוצה יותר להתעסק בדבר הזה, שבעצם בינם פותח מולך כף יד, ואת רואה יש פה קווים וצורות וכל מיני, ואת יכולה להגיד לו כל מיני דברים גם מבחינת הבריאות הפיזיולוגית שלו, וגם מבחינת... לא בריאות פיזיולוגית. את לא מבחינת הבריאות הנפש שלו, אוקיי. כן. ואיך זה קורה? זאת אומרת, זה משהו פנימי בנו שמתווה איזה שהם קווים? כף היד הוא בעצם תפקיד של קליפת מוח. קליפת המוח. כל התנהלות שלך, יומיומית מהרגע שנולדת, שהיא משפיעה, היא יוצרת כמו חותם, אנחנו נראה את זה בכפות הידיים שלך. זה מפה של המוח שלי? כן. עכשיו, אחד הדברים המדהימים באבחון הזה, שזה נותן לי, זה כמו ספר הדרכה. נכון? את מקבלת ספר הדרכה לפריז, את עדיין לא היית בפריז. בספר ההדרכה את יודעת לאיזה מקומות ללכת, מה הגורמים של כל מיני דברים. אז אני ביום יום שלי, בהווה שלי, אני תקועה בכל מיני מצבים, אני לא יודעת למה הם. האם אני חלק ממני, האם אני ביקורתית כי אני טיפוס ביקורתי, או שאני ביקורתית כי למדתי להיות כזה והטבעתי איזשהו דמוי מסוים בתוכי. ומתוך הנושא הזה אני פורסת מפה על כל המבנה האישיותי ומצד שני על החוויות שעיצבו. ואז הקונפליקטים ביניהם. לא תמיד יש אני מה. אוקיי. זאת אומרת, את פשוט פורסת לפנייך מפה שלמה של מה שקורה גם מבחינה מוחית וגם מבחינת חוויות. מעצבות. כן. השאלה, האם יש פה את הפן האבחוני, או שיש פה גם פן תרפיוטי, זאת אומרת, האם בעקבות האבחון את גם מטפלת? כן. איך הטיפול בא לידי ביטוי? כי הרי זה לא דרך הכפה. אני אספר לך, דווקא עולה לי לראש טיפול שאני עובדת איתו כבר שנים לאחרונה, וזה חלק מתהליך החקירה שלי. כן. שיש למשל תסמונת שהיא קיימת בשנה הראשונה של החיים, של התינוק. שהשנה הראשונה, בעיקר החצי שנה הראשונה, החודשים הראשונים, זה התהליך הסימביוטי, זה קשר אוטו-אירוטי. הקשר האוטו-אירוטי זה שתינוק חווה את האם, ודרך זה הגוף שלה הוא מוקד לכל מה שמרגש אותו. אז הוא חווה את הריח שלה, ואת המגע שלה, ואת הרוח שלה, ואת החלב שלה, ודרך כל המכלול הזה הוא מרגיש את המוגנות שלו, הוא מרגיש ביטחון, הוא מרגיש אינטימיות, הוא מרגיש שייכות. עכשיו, הוא שותל את זה כקוד ברמה הפסיכופיזית, הוא יודע לזכור את זה ברמה החושית וברמה הפיזית. המוח חי ממוח ימין, התינוק חי ממוח ימין. הוא חווה הכל והוא מתקשר בעיקר דרך התקשורת האנרגטית. התינוק, התינוק. ואז התינוק גדל והוא הופך להיות גבר נאה, ואז הוא פוגש בבחורה, הוא ישחזר את אותם תכתיבים שהוא כבר חווה בשלבים המאוד מוקדמים. עכשיו הוא לא יבין, אז יהיו גברים שפתאום יגעו בהם והמגע יעמום, טוב נו, היא סתמית, היא נורא נעימה, היא נורא נחמדה, אבל אם היא לא תעשה לי בום, והיא לא תעשה לי בום טרח, זה למה גברים אוהבים ביצ'יות למשל. הפרפרים והדרמות הרגשיות הרבה פעמים נובעות מהסיפור של בעיקר בשנתיים הראשונות.
ואז אנחנו כלואים... שהילד לא חווה מספיק... או חווה דברים אחרים, ואז באבחון בכף היד אני יודעת מה הוא חווה, אני יודעת מה הוא קיבל בגוף, מה הוא מתרגם בשפה הפסיכופיזית שלו במגע, ואז מה שאני עושה, אני עובדת איתו, אני מאתרת את התסמונת הזאת בכף היד, ואני מלמדת אותו לבחון מחדש. מדהים. זאת אומרת, איזה מגע הוא אוהב, מה, אני משחזרת את כל החוויה הראשונית בדינמיקה עם האדם הבוגר. אם נגיד את רואה אצל אדם, אישה, היה לה חסר מגע כזה וכזה בגיל וואי, אז את פשוט עובדת על לשחזר את הסוג מגע הזה? כן, ואני יוצרת חוויה מתקנת, ואז המוח יודע להעתיק את החוויה המתקנת, אני מלמדת, זה כמו, את יודעת מה, זה כמו... פיזיותרפיה התנהגותית. כן. זה ממש להטמיע חוויה אחרת, לזהות אותה, להיות מודעת אליה, ואז להתחיל לתקשר איתה במערכות יחסים אחרות. זה, זה מדהים איך כל התחומים, אנחנו מדברים על זה היום הרבה, וזה מה שקורה עם מרואיינים, כל התחומים חוזרים על עצמם מבחינה הזאת, שהשליטה הקוגניטיבית, זאת אומרת, איך שאפשר באמת לתרגל את המוח. זה למידה מחדש. למידה מחדש, ללמד את המוח מחדש, דברים... דפוסים, מחשבות, עניינים שמשליחים על ההתנהגות היומיומית שלנו בלי שנדע בכלל. פשוט להגיד למוח, סליחה, אתה חושב לא נכון וזה קצת מפריע לי ביומיום, תחשוב ככה, זה יעזור לי יותר, תודה. אבל זה לא מספיק רק לחשוב ככה. אוקיי, צריך להתאמן. זה ההבנה של מה גורם ואיזה תכתיבים קורים מהרגע שזה גורם ועד היום. אני אתן לך דוגמה, בסדר? יש תסמונת בכף היד שקוראים לה, אל תצחקי על מה שאני אומרת, תסמונת ואנונו. אוקיי? כן. תסמונת ואנונו, אני לא אספר על מאיפה השם נוצר, אני אתן... והתסמונת הזאת באה ואומרת, חוויה של ילד קטן, זאת חוויה שהיא נוצרה בתקשורת עם אבא, חוויה של ילד קטן שהוא תרגם בפרשנות האישית שלו את האבא כדוחה אותו. ואז הוא בא ואמר, אוקיי, אם האבא דוחה אותו, אני לא צריך אותו. ואז האבא הוא הרבה פעמים התקשורת שלנו לחברה, אנחנו מעתיקים את הדינמיקה שלנו בקשר עם האבא כדינמיקה בחברה. אני לא צריכה אף אחד. ועכשיו, יש קונפליקט, את מגיעה לעבודה, ובדרך כלל כמו שלשום, חברה שלך פעם מדברת החגים, ופתאום יום אחד היא באה, פתאום עושה לך פרצופים. למה? כי את לא יודעת, אולי היא רבה עם בעלה, ואז היא עושה לך פרצופים, ואז את באה ואת אומרת, מה היא עושה פרצופים, הגברת הזאת? שלא תדבר איתי, גם אני לא צריכה אותה. אוקיי, עכשיו, פה יש התנהלות פסיכופיזית, ההימנעות הזאת, המתח שנצבר בגוף, כחלק מהתהליך של ההבנה מה גורם, עם איזה תסמונת אני משתמשת ביום יום כדפוס התנהגותי, אני צריכה לזהות ואני מלמדת את המדרך שלי לזהות את המקומות שהוא פתאום נדרך ברמה הפסיכופיזית. ואז איך אני משחרר, איך אני מודע, איך אני מבין מה קורה, מה אני רוצה בתוך הסיטואציה. זה להחליט מחדש, זה לקבל את האחריות על החיים שלי ולפצח את הקודם הישנים ולא לתת מקום ללהיות אסיר להם. תגידי, יש את כף היד שקרי הנפש? כן. אבל יש כל כך הרבה דברים נוספים שיכולים לעבוד ראי הנפש. אומרים, אפשר לראות דרך העין, אפשר לראות דרך הזה, אפשר, יש גם כלים למיניהם. זאת אומרת, יש אין סוף כלים. את יודעת? אני רוצה לדעת, למה כפות ידיים? מה זה? אני אגיד לך. מה זה המון? למה? אני אגיד לך. אני באתי מרקע של קשיי למידה. כיתה א' לא הצלחתי לקרוא, המורה קצת התעללה בי. אני חושב לכל המרואיינים. התעללה בי והחליטו להשאיר אותי כיתה ולא הצלחתי לקרוא, ולאורך כל השנים הרגשתי קצת כמו ילדה מטומטמת. זאת אומרת, קצת סובלת מפיגור אפילו. ואני זוכרת את האירוע, אני זוכרת את האירוע שאימא שלי הגיעה ליועצת בית ספר אחרי מבחנים פסיכוטכניים לראות את בית ספר, ואז היועצת מסתכלת עליי, והיא מסתכלת על אמא שלי ואומרת, תשמעי, אין מה לעשות איתה. ואו לשלוח אותה לבית ספר למטפלות בבני ברק, סיעודיות, או שהיא תהיה תופרת, לפחות שהיא לא מקצועה. ואני זוכרת את התחושה שיצאתי מהחדר ואמרתי, הסתכלתי על אמא שלי והמזל הוא שאמא שלי תמיד חשבה שאני נהדרת. ואמרתי, אין מצב, אני אקבע לאיזה בית ספר אני אלך, ואיכשהו הצלחתי להשתחל. ואז בצבא הכרתי בחור שהוא טופל בשיטת אלבאום. אוקיי? שיטת אלבאום הוא מרואיין שניים אחורה ש... כן, שהוא היה המורה הראשון שלי, שהוא בהחלט מורה לחיים. ונכנסתי אליו והוא הסתכל עליי, אומר לי שבי. והוא ביקש ממני לפתוח את הכפות ידיים, ובמשך לא יותר מ5 דקות הוא אמר כמה משפטים.
הוא הוריד ואומר, אם את חושבת שאת מטומטמת, את רחוקה מלהיות מטומטמת. הוא אמר עוד כמה משפטים, יצאתי מהחדר ואמרתי, או שהבן אדם הזה משוגע, או שהוא גאון, אבל אני חייבת לבדוק את הסיפור. גם וגם, סביר להניח. סביר להניח. ויצאתי החוצה ומשם התחלתי את התהליך, כשבפעם הראשונה מישהו או משהו הצליח לראות אותי. והאבחון הזה הרבה פעמים מצליח לראות תחושות, מצבים, או להעיף את הערפל או את האבק ולראות מה באמת מסתתר. והמטרה היא למצות את הפוטנציאל. והידיים שלנו הם שלוחה שלנו. הם שלוחה שלנו, אבל את יודעת, הרבה פעמים החוויות שעיצבו אותנו הם המוקשים שלנו. ויש איש חכם שאמר, היה, כבר נפטר, הוא אמר, זה שיש לך פוטנציאל זה מעולה. אבל אם אין לך את הפוטנציאל שמממש את הפוטנציאל, זה לא שווה כלום. והרעיון לממש את הפוטנציאל, לראות איזה כלים את מוציאה בלממש את הפוטנציאל שלך. וזה את יכולה גם דרך הכפות. בוודאי, לראות מהם הקשרים שלי, מהם החוזקות, מהם החולשות, איך אני מתכננת. זה כמו משחק שח. איך אני מתכננת את האישיות מחדש, כשהשותף שלי הוא המודרך, הוא זה שהגיע, ואני משתפת אותו בהכל. את יודעת, אני חושבת שאני לא מכירה אף אדם שהגיע למצב שהוא מרצה, מלמד, מטפל בסדר גודל גבוה מול גופים, מול אנשים, שמוביל אנשים, שאין לו איזה סיפור על איזה מורה שפעם אמרה לו שהוא או מטומטם, או שחבל, יש לו פוטנציאל, אבל זה לא יגיע. או, יש לי הרבה סיפורים כאלה לצער. זה פשוט מדהים. אני מה זה מקווה שיושבים עכשיו בבית הורים לילדים, או מפרעים, או עם בעיות, או שקשה להם לתפקד במרחוב, שבעייתיים בלימודים, אבל הם יודעים, משהו בלב שלהם יודע שהילד כל כך חכם וכל כך מוכשר, ולא להקשיב לאנשים, צרי מוחין, שחלילה יגרמו לילד לחשוב שהוא פחות ממשהו. באמת, כי יש את האפשרות לעבור את הקושי ואת הכאב ואז להגיע לגדולה, יודעת, יש את האפשרות הקלה יותר. את יודעת, מור, שלאחרונה, כאילו בתקופה האחרונה, באו אליי יותר ויותר מאובחנים ואמרו, למה שלא תעשי משהו שהוא קצר מועד שמלמד אותנו את התהליכים? כלומר, אם יש ספר הדרכה, בואי תתני לנו את הידע, תסבירי לנו איך הדברים נוצרים. והסדנה שפיתחתי, שאני עכשיו ממש מוציאה אותה החוצה, משחררת אותה, שהיא... איך היא נקראת? קוראים לה החיים בלופ. אוקיי. כי אנחנו בעצם כל חיינו באיזשהו מעגל קסמים, והשאלה נשאלת, מעגל קסמים בזכות מורים נפלאים כאלה. ובאמת בזכות אנשים שהם יכולים לעזור לנו לצאת מהלופ. והסדנה הזאת היא בעצם אומרת, רגע, יש לך הזדמנות ליצור חוזה מחודש עם עצמך, ולשאול את עצמך האם אני רוצה כל הזמן להסתובב בתוך הלופ הזה, או לקבל את הידע, לראות מאיפה התחלתי, מה פירשתי, כשהפרשנות היא סובייקטיבית ממוח ימין, מה הטבעתי, למה, איך התפתח אצלי הרגש, איך התפתחה אצלי החרדה, מה קורה באפקטים של פריקה מול חסימה, פריקה מול חסימה זה שאם דיכאו אותי יותר על המידה, אז מה קורה בשפה הפסיכופינית, אני מתמלה, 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 ומתפוצצת. ואז לא מבינים למה יש ילד שהוא פתאום עם פרציות זעם, או מאופק, מתנתק, מסתגר, בדיוק. ואני מסבירה את כל התהליכים האלה בכל הרמות, מה קורה ברמה הרגשית, איזה התפתחות חלה ברמה הרגשית. קבוצות או אישי? זה קבוצות קטנות שבהן אני מלמדת, ומי שרוצה הדרכה הוא גם מקבל הדרכה פרטנית. זה משהו שאני עושה בדרכות הפרטניות שלי, והחלטתי שאני פותחת את זה. מה אורך הסדנה הזאת החיים בלופ? כמה מפגשים? הסדנה הקצרת מועד זה 6 מפגשים, ששעתיים וחצי כל מפגש. זה חודש וחצי? כן, זה לאנשים שהם כבר מטופלים, מודרכים, עברו הרבה מאוד חוויות עם עצמם, שהם רוצים לקבל את הקודים האלה. כי הרבה פעמים מטופל שמגיע, אין לו את הידע. המטופל יושב ואומר לו, אוקיי, טוב, בסדר. והבנתי שברגע שיש לך את כל הידע, יש לך את המנדט לקבל אחריות על עצמך ולהבין מה את רוצה. כן. האם את פונה ימינה או שמאלה? הנה את נקלטת, הנה את רואה את, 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 את הדפוס שלך, מה את בוחרת? כן. את בוחרת להיות קורבנית ולצלול ולשחזר, זה משהו שאת יודעת, או לפנות. כי הרבה פעמים לפנות, דורש ממך תעוזה, דורש ממך תעוזה ואחריות, וזה גם קצת מפחיד, אני חייבת לציין. אבל זה מאתגר וזה יוצר איכות חיים אחרת. תראי, מה שמפחיד לתעתי בדברים האלה, בלשנות ולעשות איזשהו מעשה, זה הלא נודע. זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו עומדים על קרקע בטוחה, המטפלים הכי טובים
והתנאים הבסיסיים הכי טובים, אבל בגלל שזה חשוך ואנחנו לא כל כך יודעים מה בדיוק, קורה, בדיוק. אנחנו מרגישים כאילו כל רגע אנחנו הולכים להתרסק, רק צריך להדליק את האור ולראות שהכל בסדר, בדיוק. ולעשות את הצעד הזה. יפה. אז אני מלמדת אותם איפה המתגים, ומה הולך לקרות, ואיזה התמודדות צריך שיקרה לו, כי הרבה פעמים מתחילים תהליך, ואז פתאום נופלים לבור ונבלים, ואומרים, טוב, הנה, את רואה, אני עוד פעם לא מצליח, אני כזה דפוק, אני כזה דיוטר. כן. ואתה משחזר גם לעצמך, אתה הורי שבך, כשאתה אומר לעצמך אתה דפוק, אז מה אתה כבר? זה הכל מתחבר, זה הפסיכולוגיה של פרויד, עם קצת יונג וקצת NLP ואלבאום וכירולוגיה, זאת אומרת, וגם מעולמות תוכן מאוד רחבים, וגם מהתנסיות שלי בחיים לאורך השנים. את יודעת, זה כל הזמן ללמוד ולהתפתח. מה את יכולה להגיד לי לפי הכף יד, ימין ושמאל אגב? מה את רוצה שאני אגיד לך שאת חכמה? שאת לא חושבת מה? אני לא חושבת שזה עניין של מה אני רוצה, שתגיד לי כמו עניין של מה את רואה, זה יותר רלוונטי לפן הטיפולי, לא? כולנו רוצים שיגידו לנו. תראי, אני לא כל כך, אבחון כזה אורך כשעתיים. נכון, אבל זה ממש נכנס קטן, שבן אדם שיושב עכשיו בבית יראה אותך, חווה אותך קצת. אני סומכת על האינטליגנציה שלו שהוא חווה. תעשי ככה צמוד. אל תסמכי על האינטליגנציה של כולם, אבי. אני סומכת על הכוח. מה אני אגיד לך? מה, אני אוציא אותך עכשיו מהזה? את צריכה להגיד לי את האמת, ורק את האמת, בשביל זה אני פה, ושביל זה נתנית החברה הטובים שאין בה פרות קדושות ואין בה קשקושיות. יש ברק אמת. את אדם רב גוני, את אדם שלא אוהב שגרה, את אדם ש... בת כמה את אם אפשר לשאול? בטח, 27. 27. אז את יודעת, יש אנשים שהם הולכים על, ואת אחת מהם אגב, okay. שמהרגע שהם מגיעים לסביבות גיל 20, את יודעת, יש אנשים שבאים ואומרים, אני בוחר בעבודה סוציאלית. אני אסיים עבודה סוציאלית, אני אכנס לתואר שני עבודה סוציאלית, אני אתחתן. זאת אומרת, יש מטיב מוגדר. כן. את מהטיפוסים שהם נורא נורא מבולבלים, הם רוצים ללמוד הרבה מאוד דברים, כל פעם יש להם ג'וק חדש, הם נורא נורא אקלקטים. עכשיו, זו חוויה של כאילו חוסר יציבות, שאם החברה באה ומסתכלת מהצד ואומרים, תגידי, מור, למה את לא תסתדרי על איזשהו מקצוע? תתחתני, תביא ילדים. ואנשים כמוך, הם משתפכים כמו יין טוב. אלה השנים של החקירה שלהם. זה אנטיתזה לנורמה החברתית שנשענת על מה יהיה ומה צריך ומה כדאי. ואנשים כמוך הם הרבה פעמים בחיפוש. גם בחיפוש של החצי השני, שזה לאו דווקא קשר זוגי, אבל זה משהו שמגרה אותם מתוך סקרנות, אבל הם צריכים הרבה מאוד כוח והרבה מאוד עוצמה ללכת על פי הנתיב שלהם בלי לסתות. כן. אוקיי? והשאיפה היא שאיפה מאוד גדולה למשמעות. אין צורך ברדידות. והרבה מאוד דברים שהם רדידים הם נורא נורא משעממים אותך. ואז יש איזושהי תחושה של אאוטסיידריות קצת. אוקיי, מעניין. זה ככה איזה מבנה אישיותי כזה, שיש כל מיני תהליכים שלמדנו כדי להתארגן עם זה. אז מה אני רוצה לי נגיד אם אני טיפוס כמו שאת מתארת? תעופי על החיים שלך. תעופי על החיים, תתנסי, תחווי, את רוצה ללמוד משהו, הרבה פעמים את תוכלי ללמוד, אחרי שנתיים תגידי, אוקיי, נגמר לי, לא רוצה יותר. אני בא לי להפסיק. תפסיקי, תמשיכי. ואת תגיעי לסביבות גיל 35 ומעלה, ופתאום תתקלי מבט לאחור ותביני שכל מה שלמדת וכל מה שיצרת, הייתה תוכנית מראש ואת בעצם תתפרי לעצמך את החליפה. וזה לא משהו מיסטי, זה פשוט מבנה אישיותי כזה, זה מבנה שהוא משתבח מאוחר, זה לא בלומר. ולכן את לא כמו כולם, וזה לפעמים בימינו צריך להיות בימינו אומץ לא להיות כמו כולם. תודה רבה. איך זה שכוכב אחד מעז. איך זה שכוכב אחד מעז. כן. ואתה היום משפטי פיום בתוכנית היום. לא מן, כל אחד מגיע פה עם הברקה, כאילו אני... כן? כן, ואני מתה לדעת פה היום מהמשפט האחרון, למרות שעכשיו עם הציפייה הזה הכי טובי כבר מה יהיה פה רבה. תודה רבה, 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 מזי עמוס. תודה רבה לך, מור. 20 דקות של עונג ושל כירולוגיה ושל אבחון. זה היה 20 דקות עם מזי עמוס, כירולוגית מאבחנת ביומטרית, שזה... הטיפול בעצם בא לידי ביטוי בהרבה תחומים, כי בעצם מדובר באבחון של אינסוף תחומים, ובהתאם לאבחון עושים, מציבים את הטיפול, יש טיפולים אישיים, יש הרצאות, יש סדנה חדשה שנקראת החיים בלופ,
נכון. ויש את הלמידת האבחון הביומטרי. וכמובן למידת אבחון ביומטרי אפשר לפנות למזי בשביל ללמוד. מסע אדיר. לעשות את זה. זה בכלל, כל לימוד כזה שבא בשביל לעזור למישהו אחר, זה משהו שאנחנו עוברים עם עצמנו. כי נאה דורש נאה מקיים, אני רוצה לעזור, אני צריכה קודם כל להיות במקום הזה. אז שוב תודה לך מזי עמוס, אפשר ליצור את הקשר לפי הטלפון שאלינו במהלך שלו בבאנר, כמובן גוגל מזי עמוס, אני הייתי מור בן עמי, החברה טובים מור בן עמי, עוד 10 דקות בדיוק המרואיין האחרון שלנו להיום, משה צ'יקו ספרוב, שהוא מאבחן בציורים ומנחה סדנאות, אז תצטרפו לנו ב1:30, עוד 10 דקות בדיוק לטיבי לייף, ערוץ טיבי לייף, החברה טובים מור בן עמי, תודה, נתראה.